שלום, שמי פליקס. ברוכים הבאים למדריכים שלי. תרשמו לערוץ בסוף הסרטון, תעשו לייק ושיתוף אם אהבתם. או דיסלייק, אבל תרשמו בתגובה מה לא אהבתם, שאני אשפר לסרטונים הבאים. היום אני רוצה ללמד אתכם על המברשות. יש לנו, אני אפתח עכשיו את תוכנות אילוסטרטור. יש לנו פה במברשות, בחלון הזה, אתם יכולים לייבא אותו מהווינדוס, הוא נמצא פה. אתם רואים? אם אני עכשיו מחבא אותו, הוא ייעלם. יש לי פה V, אני יודע שהוא דלוק אצלי בחלונות. כל פעם שמסומן לכם איפשהו פה V, אז הוא דלוק פה אצלכם, במעגן החלונות. אתם יכולים לחבות אותו, הנה הוא נעלם, אתם באים לפה עוד פעם, למי שהוא לא נמצא כאן, אז הוא פשוט יכול להדליק את ברשס, את המברשות. והנה הוא. אוקיי, ככה אתם יכולים להגדיל את החלון, שיהיה לכם נוח, אתם יכולים להחזיר אותו בחזרה לפה. אתם יכולים לדוגמה לשים אותו גם פה, ואז הנה הוא יתחבר לצד הימני של החלונות האלה. רואים, אני יכול לנתק אותו, אני הראיתי, יש את זה בסרטון הראשון או השני, אני עשיתי על זה שיעור, אם אתם רוצים תחזרו על זה. אוקיי, אז בעצם במברשות יש לנו מברשת שמי שרוצה לעשות אותה היא מברשת יחסית הכי פשוטה, קליגרפיק ברש, מברשת קליגרפית. אוקיי, אנחנו באים לפה, מה שאתם יכולים לעשות פה בעצם זה ככה לסובב. אתם עכשיו תבינו למה לסובב זה עגול, אבל אני עכשיו אראה לכם למה לסובב. אתם יכולים עכשיו להקטין אותה מצד אחד כמו שאתם רואים, ועכשיו כשאתם מסובבים אז בעצם הוא מצייר לכם על הלוח לפי איך שהוא נמצא בסיבוב. ועכשיו אתם יכולים לעשות גם גודל, אתם רואים? זה גודל של המברשת, אני אעשה אותה ככה. עכשיו אתם אומרים למה בעצם אני לא מצייר, נכון? עכשיו יסביר לכם למה. בשביל לצייר אתם צריכים ללחוץ על מברשת paintbrush tool. אתם רואים? הנה היא פה, קיצור מקלדת שלה זה B. נרשום, רק שנייה אחת, אני לא נמצא עליה. היא התווספה לפה, קליגרפיק ברש. אתם רואים? ואם אני אקח סתם דוגמה משהו פשוט רגיל, עגול, תסתכלו איך זה יצא. בלי האפקט. אתם רואים את ההבדל? פה זה קטן, פה זה גדול, פה זה עוד פעם קטן, פה זה עוד פעם גדול. אני ציירתי לפי הכיוון של המברשת. אוקיי, עכשיו אני רוצה ללמד אתכם על המברשת פיזור. בשביל לעשות מברשת פיזור אתם קודם כל צריכים לעשות לבחור איזשהו עצם מחלון העבודה,
אתם צריכים לבחור, אתם צריכים לבחור איזשהו עצם על מנת שאתם תוכלו לעשות מברשת פיזור. מה זאת אומרת? כמו שאתם רואים, אני עכשיו, סתם דוגמה, אני עכשיו אצייר משהו בכוונה, הנה ציירתי עכשיו מברשת פיזור. עכשיו אני אבחר אותה, אני אחבר את הקצוות שלהם. חיברתי את הקצוות כי מקודם הם לא היו מחוברים, אני אראה לכם למה ואיך. כמו שאתם רואים, מקודם יכלתי להזיז את הקצוות, אתם רואים? בשביל, ועכשיו אני לא רוצה שאני יוכל להזיז את הקצוות, אני רוצה שהם יהיו מחוברים ביחד. אני פשוט עושה, לוחץ פה, זהו, הקצוות עכשיו מחוברים ביחד, אתם רואים? אז עושים את זה בשביל למלא צבע בפנים בדרך כלל. הנה מילאתי צבע בפנים. עכשיו אם אני רוצה למלא על הקו, האדום זה על הקו, יש לו חור באמצע, זה קווים. אני עכשיו אגדיל לו קצת את גודל הקו. עכשיו אני רוצה לעשות מזה מברשת פיזור, אז אני הולך לניו סקאטר בראש, פה יש לי סייז, זה גודל, אני יכול להקטין את המברשת. פה יש לי ספייסינג, זה מרחב. תסתכלו עכשיו מה יצא לי. כמו שאמרתי מקודם, אני צריך להיות בבראש בשביל שאני אוכל לצייר, אז אני בוחר בכלי המברשת שהקיצור במקלדת של ה-OB. אני צריך לבחור אותה scatter brush 2. אני שכחתי להגיד את זה בשיעור, אבל בשביל לערוך את המברשת אני הולך לבראש options, ואתם רואים יש שניים, אני יכול לתת שם ייחודי שאני רוצה למברשת עצמה. למשל אני אתן פליקס, פליקס בראש 2. עכשיו תסתכלו, פה יש לי סקאטר בראש 2, נכון? אז עכשיו זה ישתנה לפליקס. החלון הזה אומר, אתה רוצה שאני יוסיף לקו קיים את השינוי, או שלא להוסיף לקו קיים ולהמשיך מעכשיו את השינויים. אז אני אומר לו, מעכשיו נמשיך את השינויים, אל תוסיף לי שום דבר לשום קו. אני עכשיו יכול לצייר עם הצורות, גם לכתוב. עשיתי מרווח קטן בשביל שאני אוכל לצייר. אתם הייתם יכולים לעשות, סתם דוגמה ושלא תטעו, לעשות ספייסינג גדול, ואז לא יצא לכם כל כך, אתם רואים, לא רואים בעצם את הצורה. אבל אם תעשו ספייסינג קטן, מרווח קטן, יצא לכם פה צורה ואתם תוכלו לכתוב. ככה גם סייז גדול אתם לא תראו כלום, אתם צריכים שיהיה צורה קטנה. זה כל אחד ומה שהוא רוצה כמובן.
אוקיי, אז סקאטר באמצעות הכנסת ערך כלשהו או הזזת המכוון ניתן לקבוע עד כמה ייצמדו הצורות המפוזרות אל הקו המקורי. ככל שהערך יהיה גבוה יותר, יהיו העצמים מפוזרים רחוק יותר משני צידי המסלול. ורוטיישן, נתון זה מאפשר לסובב את הצורות המפוזרות. פה אתם יכולים פשוט לסובב את הצורות, אתם רואים, לכיוונים שאתם רוצים. אתם רואים. עכשיו, בשביל שלראות את השינויים בחלון העבודה, אתם צריכים לסמן פה פריוויו. אם לא מסומן אצלכם, בדרך כלל זה מסומן אוטומטית, אבל אם לא מסומן, תסמנו פריוויו. הנה, ככה אתם לא רואים כלום, אתם רואים, זה עוד פעם חזר. אבל אם אני עכשיו מדליק, השינויים מבוצעים גם פה, ואני רואה אותם. וזה, כמו שאמרתי, הצמדות למסלול. אתם רואים? זה ברח מהמסלול. אתם רואים? השוי יהיה תמיד על 100. על 0, סליחה. וזהו. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה, מה שעכשיו למדנו, זאת הייתה מברשת קליגרפית. אני רוצה עכשיו ללמד אתכם על מברשת פיזור, סקאטר בראש. סליחה, לא מברשת פיזור, מברשת אומנותית, ארט בראש, כי מברשת פיזור לימדתי אתכם עכשיו. אז עכשיו אנחנו נעבור לארט בראש, מברשת אומנותית. אתם יכולים לתת שם שאתם רוצים. גם פה אתם צריכים לבחור את העצם לפני. אתם רואים, הוא קיבל זווית. עכשיו בוא נראה, אני אגיד, אני רוצה לערוך אותו עוד פעם. טוב, בעצם אז בואו אני אתחיל להסביר לכם. בניים, אמרתי לכם, אתם יכולים להכניס את השם הייחודי שלכם בדיירקשן. ב
באמצעות בחירה של אחת מהאפשרויות המסומנות בחצים, שזה פה, זה בדיירקשן, ימינה, שמאלה, למטה או למעלה, ניתן לקבוע את כיוון הפריסה של הצורות המקורית על המסלול. במילים אחרות, הקצה המסומן בראש החץ יתמקם בנקודת הסיום של המסלול. ועכשיו אני אסביר לכם על... על הסייז. זה גודל. באמצעות ערך מספרי זה ניתן לקבוע באחוזים את היחס שבין הצורה המקורית למברשת. בסדר? אוקיי. עכשיו על ה-proportions. כאשר אפשרות זו מסומנת, ישמר היחס שבין גובה הצורה לרוחבה. עכשיו פליפ אלונג, כאשר אפשרות זה מסומנת, זה פה, תתהפך הצורה לאורך המסלול. ופליפ אקרוס, זה כאשר אפשרות זו מסומנת, תתהפך הצורה על ציר המסלול. בואו נראה לכם מה זה. עשיתי אותה גדולה מדי. שנייה אחת. אוקיי, זה בעצם ככה. עכשיו בואו אני אראה לכם מה זה היה. זה אפקט, מי שרוצה לכתוב ממש יפה, זה אפקט מאוד שווה. אתם רואים, זה ההבדל. פה זה יהיה ככה. פה ככה. אם זה על פרשור, אז אתם בעצם יכולים... מי שיש לו משטח איור דיגיטלי, אז בעצם זה על לחץ עובד. אם אתם לוחצים על העט, אז זה לוחץ, ואם אתם לא לוחצים, אז זה כותב רגיל. זה טוב, האפשרות הזאת היא טובה למי שרוצה לצייר במשטח איור דיגיטלי. טוב, תשחקו עם זה, כל אחד ואיך שהוא רוצה. אוקיי, נקסט. בואו נעבור עכשיו למברשת תבנית, פאטרן בראש. לעשות פאטרן בראש אני אעשה כמה צורות. אוקיי,
שונות. עכשיו אני אכניס אותם לסוואצ'ס, לפה, את ארבעתם. אני עושה אנדו. עכשיו מה שאני אעשה, אני עושה new brush ואני עושה pattern brush. עכשיו המברשות האלה, שימו לב, מופיעים לי כל אחד בצורה נפרדת, אבל אני בעצם רוצה אותם ביחד, אז בואו נשנה את זה. פאטרן בראש הוא מראה לכם את האפשרות שאתם הוספתם לסוואצ'ס, הוא לא מראה לכם את האפשרויות הקיימות בסוואצ'ס המקוריות של אילוסטרטור. הוא מראה רק את מה שאתם הוספתם בעצם, הוא יודע מה אתם הוספתם. אז בואו נלך עוד פעם, נפתח. אתם יכולים לפתוח את חלון המברשות גם מפה, ואתם יכולים כן לפתוח אותו גם מפה. New brush, אז אני אלחץ פה, מקודם לחצתי פה ככה. אוקיי, אז אני עכשיו אעביר pattern brush. כמו שאתם רואים, התווספו לי עכשיו, את זה אני לא אשתמש אותו עכשיו, התווספו לי פה ארבעה. אז שימו לב, אני עכשיו אבחר את זה, הוא יעמוד לי בקצה פה השמאלי, מצויר לכם, זה יעמוד לי עכשיו, הוא יהיה מפוזר פה על הכל. אתם רואים? אתם יכולים לבחור להסתפק במה שיש לכם, מה שעשיתם עד עכשיו. אתם יכולים גם להוסיף צורות, וסתם דוגמה, נבחר עוד אחד, וזה פה, ונבחר, אתם יודעים מה, גם את זה, הנה הוא פה בסוף. אתם רואים, יש לכם עכשיו פאטרן, מברשת. עכשיו אתם יכולים פשוט עכשיו ללחוץ אוקיי, אבל לפני שאתם לוחצים אוקיי, תשנו לו שם, נשנה לנסטי. אוקיי, עכשיו בואו נבחר בחלון בכלי המברשת. אתם רואים עכשיו זה קטע, זה גדול, אני אשנה את זה. Brush options. גם עם זה אתם יכולים לשחק ולרשום, אתם יכולים גם כן להגדיל את המברשת, את הצורות בפנים. ובעצם אתם עכשיו ייצרתם לעצמכם מברשת. כמו שהבנתם, זה בסוף וזה בהתחלה. למה זה בסוף ולמה זה בהתחלה? אז אני עכשיו אסביר לכם. נלך ל
brush options. כמו שאתם רואים, זה נמצא אצלכם. אתם רואים איפה? וזה איפה נמצא? זה בהתחלה, זה בסוף וזה בהתחלה. אז כשאתם תתחילו להשתמש, זה תמיד יופיע לכם בהתחלה. זה מופיע בהתחלה, זה תמיד יופיע בסוף. הכיוון הוא מתחיל מהכחול הזה פה ככה. אז שימו לב, עכשיו יופיע ריבוע כחול, ובסוף, אתם רואים הריבוע כחול, ובסוף זה מופיע. אוקיי. כמובן תשחקו עם זה עוד, זה, אם אני עכשיו אכנס לזה לעומק, זה יהיה ממש שיעור ארוך, אבל אני אעשה את זה בכמה סטים. אני בעוד כמה שיעורים אני אכניס לעוד קצת שתלמדו מהמברשות, אבל בעיקרון אם אתם תשחקו ותלמדו ותנסו פה קצת ושם קצת אתם גם כן תצליחו, העיקר שאתם הבנתם את העיקרון, שזה מאוד חשוב. ואם אהבתם את השיעור, תעשו, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, אם אתם עושים דיסלייק, תרשמו בתגובה מה לא אהבתם בסרטון. אז נתראה בשיעורים הבאים, שיהיה כל טוב, וביי.